מיכל בניתי בת מצווה שמח وكلك بريوت ورفرز العليكانة ولو صفة في أهفا في عور والكل خلوموت سلاخ بعزرة تيمور بسمعون باريو خير بتبات صالي وبقدو دل حديك العليا يتلخ والكل سيس علي كل روتسا بعزرة تسيم מאחילית לך מזל טוב מסבתא. מיכל, מה שמעתי, יש לך בת מצווה, מזל טוב, באמת. אבל זה בת מצווה, מה שעושים בארץ. הייתי צריכה לראות איזה בת מצווה, אני עשיתי לאילנה. עשיתי לה בת מצווה באולם, בתוך הארמון של המלך, והמלך בעצמו היה רב המלצרים באותו ערב, והגישו שם הכל, בורקסים, האגדה. בורקס גבינה, היה מפעל גבינה בתוך הבורקס, היה מאוד מאוד טעים. ובסוף גדלה והתחתנה עם הפריזר המזרוב הזה. מה זה משנה, שיהיה לך מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה וחיים טובים, ותהיי ילדה טובה ותניחי תפילין. כיפה, נו, תעשי מה שאתה רוצה. מיכל המקסימה, המון מזל טוב לבת המצווה שלך, שיהיה לך רק אושר, בריאות, נחת, שרק תצחקי ותחייכי, ובאמת נאחל לך את כל הטוב שבעולם. כבדי את ההורים שלך שזה מאוד חשוב. וזהו, אוהב אותך מאוד, ורק אושר, מיכלוש. מזל טוב. היי מיכל, מה העניינים? מה שמעתי שיש לך בת מצווה? וואי, איזה התרגשות. אמרתי, כבר יש למיכל בת מצווה, ואיפה זה בא? אמרתי, אני חייב להעביר לה מסר שילווה אותה לכל החיים. והמסר, תקשיבי טוב מיכל, המסר הוא ני, יש לי בת מצווה, ני. לא. ביי מיכל, מזל טוב. מה קורה מיכל? שמעתי שאת חוגגת בת מצווה, אז אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב. שתהיי בריאה ומאושרת ושמחה, ושהלוואי כל החיים שלך לא ירד לך חיוך מהפנים, ושתגשימי את כל החלומות שלך, ושכל החיים שלך תהיי מוקפת באנשים שבאמת אוהבים אותך. וזהו, שולח לך שנה טובה, מזל טוב. תצליחי בכל מה שתרצי, אמן. נשיקות, ביי. למיכל המקסימה, זאת נועה, שמעתי שאת חוגגת מצווה, רציתי לאחל לך הרבה אושר ובריאות, אוהבת אותך המון. נשיקות. מיכל, אמנם אני אחרי סצנת בכי, אז סליחה, אבל יש לך בת מצווה, אז שכל מי שלא תליבך יתגשמו לטובה, אושר, בריאות, אהבה, שמחה, כיף, תשמרי על עצמך. את הופכת עכשיו מילדה לנערה, אז שיהיה לך טוב וכיף, וכמו שאמרתי מקודם, תשמרי על עצמך. יום הולדת שמח, מזל טוב. ביי ממוש. שלום לך מיכלי. שלום מיכל, יש לך, איך קוראים לזה, בת מצווש. אני חושבת שזה ממש חגיגה ממש גדולה, כי תפך מילדונת לאישה. לאישה, כן, אז המון בהצלחה. בבריאות. ושיהיה לך מעולה. ושמחה. מאלחנן ומי? חניתה. מעולה. היי מיכל, שמעתי שיש לך בת מצווש. אני מאחלת לך חיים טובים, ושתהיה לך מסיבה נהדרת, ושמחה נהדרת, ושנה נהדרת, ורק בריאות, ותמסרי את אהבתי הגדולה לאמא חני. נשיקות, ביי. מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונפלא, שואלת הגמרא, מדוע צחקה מיכל לדוד? מדוע צחקה מיכל לדוד? מיכל, את יכולה לענות לי למה צחקת לדוד? אולי בגלל שיש לכם את הבת מצווה שלך, ואת חושבת שהוא לא ידע, אז צחקת, אה? למה צחקה מיכל? למה צחקה מיכל לדוד? שכל הזמן תצחקי בזה, שכל החיים שלך תהיה ילדה טובה בלימודים, תדבקי לחברות טובות, ותעשי כיבוד הבאים. כיבוד הבאים זה חשוב מאוד. מזל טוב, לאיזה זדנה. מיכל, בת מצווה שמח. כל הכבוד, בת מצווה זה דבר טוב. תקשיבי טוב. הכספות האלה, אני פורץ אותם כמו כלום. צ'יפס, מה זה? תזערי. רוצה הבטחה? אין בעיה. קצת כסף תשלמי לי, חתך 10% מהכספת, אני שומר עליו. אם לא, אין לדעת. אין לדעת. מזל טוב. מיכל היפה, מזל טוב לבת המצווה. קודם שמעתי שחלה בי מאיים שרוצה חצי מהכספת, אז אל תדאגי. קוקו יראה לו מה זה, הוא צ'יפס בשבילי. מזל טוב מיכלי.